אנחנו נכנסים לחיי שרה, ותמיד חיי שרה זה גבול של גבול השאלה, כמובן, בין בין המוות שמתואר בעצם, או הסתלקותה של שרה תחת השם חיי שרה, תחת ההשתלמות של חייה, אפשר לומר. אבל בכל זאת אנחנו רואים שיש פה את את החיבור בין משהו שנתפס בינינו כהופכי, והפרשה הזו מנסה להעיד על משהו שאנחנו צריכים לראות, שאנחנו בעצם בעיצומם של סיפורי האבות, שבעצם אין, אפשר לומר, פרשה שנקראת על שמם, אבל יש פרשה שנקראת על שם אחת האמהות, שיש משהו גם בפטירה שלה או בהסתלקות שלה, בסמוך או ביחס לעקדה. זאת אומרת, בעולם מגי, אם חיים ניצולים, אז הם ניצולים על חשבון חיים אחרים. זאת אומרת, אם מוות צריך לקרוא בתוך, להתרחש בתוך המערך הכולל של חוקים קבועים, משהו צריך לשלם את חייו בחייו. זה ברור מה שאני אומרת. אם מישהו צריך למות ואתה מציל אותו, מישהו אחר צריך למות במקומו. המוות צריך להתרחש. אוקיי? זה, אם אנחנו מסתכלים על העם, אפשר לומר, על היקום, על הקיום כולו, כמו מערכת סגורה. אם תרצו, מערכת סגורה זה מערכת של, של שח. אוקיי? יש לך כלים קבועים, חוקים, זאת אומרת, המרחב קבוע, לכן כל תנועה של כל כלי בתוך המרחב משפיעה מיד על כלי אחר. בוודאי עניין של הסתלקות או הופעה. אוקיי? אז יש פה, מה שאני מנסה לומר זה שיש דווקא בחיי שרה, והמקום שבו שרה מסתלקת והיא נותנת חיים, ודווקא עגינה על החיים, שבירה של התבנית המאגית. זאת אומרת שיש משהו שהוא מעבר לעניין הזה, שאם חיים מסתלקים באיזשהו מקום, חיים אחרים צריכים להסתלק, כי אנחנו מקבלים את העקדה כמו התשובה של שרה, אפשר לומר, לעקדה זה נתינת חיים. במובן הזה היא גורמת לאברהם או לדורות הבאים לאגון, זאת אומרת הם עוגנים את עצמם בתוך ארץ ישראל, אנחנו קונים, זאת אומרת יש קניין של חלקת קבר, אבל הקניין, אם אנחנו מדברים על עולמות עליונים, הוא שדה המכפלה. זאת אומרת האפשרות של שרה, שהיא מחלקת את עצמה כבינה, לתת מעצמה, מעוגנת עכשיו במציאות של עולם הזה. אוקיי? כלומר, ההתחפלות הזו של היי בהיי, של מלכות בבינה, בבינה שנותנת מתכונתה, גם בהסתלקותה עדיין נשאר למלכות חיים מבינה. אוקיי? זה אחד הדברים ש... אני רוצה להיכנס על כאילו, באמת על החיץ הדק הזה שבין שמוסבר בין חיים ומוות, ובעיקר אפשר להבין מדוע הזוהר יעלה את כל עניין תחיית המתים בפרשה הזו. אפשר לומר שזה איזה מין, שחיי שרה היא חילופי המשמרות שבין אברהם ליצחק. אז זה צריך לעבור איזשהו מרחב הכנה, אוקיי? של בירור. כי שום דבר בחיי האבות הוא לא מובן מאליו, הוא לא מתרחש בתוך אפשר להגיד, בתוך המרחב הצפוי. אוקיי? הצפוי בטח לא בתוך חוקות הטבע.
במובן הזה, הסלקותה של שרה נותנת ליצחק את השם שאיתו הוא נולד, בעקדה, וזה המשמעות של קץ חי. זאת אומרת, של הצירוף הזה, של השם בתוכו, שיש בו גם קץ וגם חי. Okay. על ידי זה שהיא אומרת שהקץ הוא בעצם נתינת חיים, ולכן הוא מבשר מתחילתו את תחיית המתים, זאת אומרת, את האפשרות של מה שנראה כמו קץ, או המרחב הסופי של רצון לקבל לעצמו של המציאות הגשמית, מקבל הרחבה או חיים נוספים, התעוררות נוספת של אפשרות של תיקון, מה שלא היה אפשרי בלי האימהות, אפשר לומר, או בלי המרחב המתווך הזה של הבינה, okay? שזה מרחב שמסוגל גם לרדת אל התחתון, גם לשים במידה מסוימת סוף להתנהלות של נקרא של התסכול של המלכות, של הגדרת המגבלה שלה, של הקץ שלה, כן? של איפה שהיא מגיעה אל הקצה, ולהקנות לחיים מחדש. אני יודעת שמה שאני מביאה כרגע הוא מבט קצת שונה, וננסה להגן אותו דרך באמצעות הזוהר ובאמצעות צורות אחרות של הבנה. אז כשאנחנו מתחילים לקרוא את חיי שרה, יש שני דברים מאוד מאוד משונים שקורים, אפשר לומר, אחרי העקדה. קודם כל, זה הביטוי הזה שחוזר על עצמו גם בפרשת וירא, והיא אחר הדברים, והיא אחר הדברים. והיא תמיד הוא איזושהי הוצאה לפועל מוצלחת יותר או פחות של הרצון העליון, של הרצון האלוהי. זאת אומרת, אחרי העקדה והחזרה על החיים, כי יש גם באמת איזה מין שוב, אני באמת רוצה להדגיש שהעקדה היא עקדה, היא לא שחיטה. אוקיי? אבל יש משהו ברגע הזה של מעבר, של במיוחד של יצחק, של באמת קץ הצורה הזו, של אולי גם של היחס הבלתי ברור בין חסד לגבורה, של היחס של הניסיון של יצחק להגדיר את המקום של הגבורה, להגדיר את המקום של מי מוגבל פה על ידי מי. זאת אומרת, האם אברהם שנשלח לעקוד ולעלות לעולה את יצחק כחסד שצריך לשים מגבלה על הדין, הטענה שלי שיש פה במובן נושא המופכיות, שזה בעליית הנשמה של יצחק, יש הוראה גבוהה יותר מהוראת החסד של הגבורה, להגביל את החסד. כי דווקא החסד, הגברת החסד על ידי הגבורה, היא נותנת חיים, משום שהיא רותמת את החסד להתפשטות הנכונה. זה נכון שיש משהו בחסד שעוקד או מרסן את מידת הדין, אפשר לומר, הקשה. אבל אפשר לומר שמידת הדין הרפה שמה קץ להתפשטות של החסד ורותמת אותה. כן, מגבירה חסדים בעולם, ואת רותמת אותה למתן חיים לדברים בעלי, בוא נאמר, לצורות בעלות משמעות. Okay. אז אנחנו יכולים לראות שאחרי העקדה יש איזה מין נעשית פרי, איזה ברכה, פריה או רבייה. כי אם אנחנו מסתכלים בסוף פרק כ"ב, אני רוצה לומר,
פסוק חף שמתאר בעצם מה קורה אחרי העקדה, כן? אחרי שפסוק יוטט אומר, וישע אברהם, כן, הוא חוזר אל נעריו, כן, אלו שנשארו כשהוא עולה עם יצחק, הם הולכים יחדיו, כן, עולים למעלה להר המוריה, ויורדים חזרה, אפשר לומר, אל כל האנושות, אל הנערים, כן? והוא לוקח, והם כולם, אפשר לומר, מקבלים התרוממות, ויקומו, וילכו יחדיו, אל באר שבע, זאת אומרת, אל מצב, אפשר לומר, אל מצב הברכה של השבע, של המלכות, אוקיי? וישב אברהם בבאר שבע, והיא אחרי הדברים האלה, נודע לאברהם, ויוגד לאברהם, הנה ילדה מלכה. זאת אומרת, יש איזו פריאה או רביעה גם בצד שנשאר, שלא עשה את הלך לך, ולא הלך לכנען, ולא הלך לארץ ישראל. כן. גם מלכה ילדה בנים לנחור אחיך. זאת אומרת, יש משהו במה שאני מנסה לומר, שבעקדה שהיא... סוף הניסיונות של אברהם, של ההכתרה שלו כאחד האבות, וההעברה של הלפיד ליצחק. יש גם תנועה בתוך התנועה אחרת בתוך העולם, איזה מין רווחה וברכה, שהיא בעצם תהיה המצא ללידה של הזיווג של יצחק, כי בעצם אחרי העקדה אנחנו מתבשרים על לידתה של רבקה. שזה יהיה, שעניין חיי שרה, הפרשה הזו זה העיגון בארץ ישראל, מציעה בת זוג שתבטא חסדים, כן, שהיא רבקה. ובעצם האופן שבו אברהם מסיים את החלוקה של המורשת שלו לעולם. כל זה, המרחב של זו, הוא חיי שרה. Okay. הוא נקרא חיי שרה. זאת אומרת, גם הדרשה היא אני רוצה לומר שהעניין של ההסתלקות, לא גמרתי את המהלך שם, שעניין ההסתלקות, כן, גורם לברכה, אז אנחנו יכולים להסתכל איך יורדים מהעקדה, כן, שהיא הגבול הזה, של החיבור, ותחילת הפרשה, והיו חיי שרה 100 שנה ועשרים שנה ושבע שנים, שני חיי שרה, ותמת שרה ברבקה, ותמת שרה בקריית ארבע, לא אחראית, היא חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, עם חף קטנה, כמו שאתם רואים. עכשיו, מה קורה במספד הזה? זה מקים את אברהם, זאת אומרת, זה נותן לו קומה שלמה, ויקום אברהם מעל פני מתו, ופתאום הוא מסוגל לדבר עם בני הארץ. זאת אומרת, הוא מתחיל לדבר את התביעה שלו על הארץ. עד עכשיו הוא סרב לקבל שום דבר, ובעצם הוא היה בתנועה. הסתלקותה של שרן, ההבנה אולי של הכוח שלה, של משמעות חייה, של מה שהיא נתנה לו ביצחק, זאת אומרת, את החיבור הזה בין קץ לחי, מרים אותו, נותן לו קומה, כמו שכל הסתלקות צדיק בעצם, כן, נותנת. לכן גם זו קריאה חדשה של חיים ומוות, וקריאה חדשה של תחיית מתים. אז פה אנחנו רואים ביחסי האבות והאימהות, ההסתלקות נותנת לו כוח, ולכן הוא קם, הוא מסוגל לדבר עם בני חי, עם בני חטא, לאמור גר ותושב אנוכי עמכם, תנו לי אחוזת קבר,
זאת אומרת, שהיא באמת הסימן לזה שאתה רוצה לחיות באיזשהו מקום, זה שאתה קונה אחוזת קבר. זאת אומרת, שאתה מביט אל עתיד מתיך וכל התחדשות החיים, כל מחזור החיים. זאת אומרת, עד שאתה לא חי בתוך מקום, עד שאתה לא מעיד על כל מחזור החיים של חיים ומוות, ואתה מקבע אותו בתוך, כחלק, כאחיזה שלך במקום. אז בעצם הכוח לאחוז בארץ ניתן על ידי שרה, היא בקריית ארבע, זאת אומרת, היא הקריה המאחדת, אפשר לומר, את כל הכחה בתום, זאת אומרת, את כל הצורות, היא מחברת אותו, היא... אנחנו מבינים שאברהם הוא לא בחברון, הוא בבאר שבע. זאת אומרת, מצב אברהם הוא באר שבע, מצב שרה של שם הוא מגיע, הוא כבר חיבור, כן? אז אברהם צריך לעלות לשרה, במובן מסוים, מבאר שבע, זאת אומרת, ההסתלקות של שרה, כמו בינה שמעלה את מלכות, כן? למקומה, היא מעלה אותו למקום של החיבור, המקום שבו אפשר לומר, הנוכחות הקבועה הראשונה שתהיה להוויה, או לתיקון של האדם, בתוך המציאות תהיה בחברון, במערת המכפלה. מערת המכפלה נחשבת כאילו הפתח אל העולם האחר. כן? הפתח אל העולם האחר נעשה דרך הסתלקות הנשמות, אבל כאילו פעם ראשונה על פני האדמה נוצר מרחב שבו יש חיבור, יש חיבור בין חיים למוות, זאת אומרת, בין משהו שהוא מוגבל זמני, לבין משהו נצחי. אז זה החיבור הבלתי אפשרי, כמו שאנחנו אומרים, תחיית מתים. אז זה מעלה הסתלקותה של שרה, כן, מותה, נותנת לאברהם אחיזה, ראשונה, מה המשמעות של האחיזה הזו? זה בעצם יהיה כל דרך העבודה של האבות נקבעת על ידי שרה, או דרך העבודה של ישראל, קו אמצעי. קו אמצעי ממה הוא נוצר? ממשדה המכפלה, מצמצום ב', אוקיי? מהחיבור הזה שנותנת בינה אל מלכות, ומאפשרת לזרנפין גם לבנות את עצמו, ולעליון להשפיע את עצמו. או אפשר לומר, נותנת איזושהי עגינה של העליון בתחתונים. כלומר, שרה היא המרחב ההכרתי בדרך חייה, של לתת אפשרות בפעם הראשונה לתודעה האנושית להבין שברגע עולם מתקן את עולמו, הוא מתקן אותו כדי שהוא יוכל לשכון יחד עם האלוהות, שהאלוהות שהסתלקה כדי לפנות מקום לאדם, דרך האימהות ועבודת האבות, מתחילה לחזור חזרה, משום שהתפקיד של תיקון האדם הוא להכשיר את עולמו כמקום שהבורא יכול לשכון בו. אז הפעם הראשונה, או המקום הראשון, שבעצם זה מתאפשר, זה חברון מערת שדה המכפלה. שזה עדיין בהסתר, שזה חלק מהמערה, חלק מהשער, שבעצם זה שדה פרון, מקום שאף אחד לא חשב, זה נראה שדה של זיבורית, לא חסר חשיבות, שהבעליו, שיש לו קניין עליו, הוא חסר חשיבות, אבל הוא, כן, הוא מעלה, זאת אומרת, העניין של חסר חשיבות בעיני אומות העולם, מקבל חיים ונכנס אל תוך חשיבות, כן? נכנס אל תוך התחייה. זאת אומרת, החיבור בכלל לאבא ואמא, אם בני חטא, נאמר שזה
החיבור של יוד ה' עם בני חץ זה דחייה. עשו חיבור של יא עם חץ, יש לכם דחייה. זאת אומרת, זה הדחייה לא רק של, של ישראל, של, של צורות, ה, צורות העבודה או החיבור האפשריות, לכן זה קורה בחברון, אלא זה אפשרות הדחייה לכל, לכל הנבראים, לכל אומות העולם. דרך הפרשה הזו. אז היא פרשה מאוד סתומה, אבל מה שאנחנו כן, אנחנו לפחות יכולים להסתכל על זה, על, על זה שנעשה שער מאוד ממשי ומאוד משמעותי בין, בין הזמניות, או הקץ, בין הקץ לחיים עצמם, כן? בין המוות לחיים, בין, באפשרות של התחייה. אפשרות שקושרת את, ה, את החיים בעולם הזה, המוקצבים אל, אל הנצח. ותמות שרה בקריית ארבע, כן, זה חיי שרה עמוד קוף למתת בפרי חכם, עניין הסתלקות הקדושים. ותמות שרה בקריית ארבע, עניין עקדת יצחק ומיתת שרה, היה תלוי זה בזה, כאומרם ז"ל. הטעם הוא, כי הוא אומר פה, כי הקדוש ברוך הוא גמר דעתו לשוחתו, כאילו נשחת. מיד הימין השרה עמו והבן. זה לא בידי אדם, הבקשה היא לא הייתה על השחיטה, הבקשה היא הייתה על, על עולה, הבקשה הייתה על, על עצירה שנעשית בידי העליון של החסד, וההסכמה של הדין להתקלל בחסד. אז הצורה הזו של, של יצחק, שעלתה עם אברהם להר המוריה, היא לא הצורה שירדה. אז מבחינתה של שרה זה בעצם השלמה, אם ביצחק נעשה... נעשה החיבור של בין קץ לחי, אפשר לומר שעבודתה הסתיימה. אז על זה מדבר בעל הסולם פה במובן הזה. שעניין הסתלקות הקדושים הוא עלייה במדרגה כידוע. וזהו ותמות שרה בקריית ארבע, היא חברון. דהיינו שנשלמו שנותיה. כל האורות... שנותיה זה כל האורות שהיא הייתה צריכה להכניס אל העולם, אם תרצו, מאור מקיף אל תוך אור פנימי. כן? זה נקרא נשלמו, היא השלימה את, את חלק האורות שהייתה צריכה להכניס ויותר. נהיינו את כל הספירות, כספירה, את כל ההערות, כספירה בגימטריה שנה, בסוד הקוף, בסוד החף, ובסוד הזין, בקריית ארבע, שהוא שם בן ארבע, שם הוויה. והאומות, כן, גם האופן שבו בעל הסולם כותב, הוא אופן סתום, ושזה פתחתי לכם את זה קודם, כדי שאפשר יהיה אולי להבין משהו ממה שאנחנו קוראים. והאומות, שבזמן ההוא היה להם שם, זאת אומרת, הכלי שלהם היה בני חטא, כי יחתו יושבי הארץ לפניהם, ואותם, כי אברהם ושרה היו יהיה, והצטרפו שם לסוד התחייה, כי חטא אמיה מילה תחייה היא, ואבן, כי נרמז כאן באמת תחיית המתים ברחמים רבים. וזה שמפרש, כן, את, ה, את הקימה של אברהם, ויקום אברהם מעל פני מתו, כי קימה הייתה לו. זאת אומרת, ההסתלקות, אנחנו בדרך כלל מתארים דורמיטה של זרנפין שמשאיר אחריו את האור בנוקבה. פה זה הסתלקות הבינה שמשאירה את אורה להתהוות של חסד או צד ימין של זרנפין, וזה לאברהם. וזה שמפרש ויקום אברהם מעל פני מתו, כי קימה הייתה לו.
ואז נעשה לו פה ולשון לדבר, הם נאחת. זאת אומרת, היא באמת נותנת לו את, את, ה, את הידיעה, את כוח הקניין. זאת אומרת, את, מה זה כוח הקניין על ארץ ישראל? זה את היכולת לעגן את השכינה ב, בתוך, בעולמנו, בעולם. ונעשה לו פה ולשון לדבר על בני חטא, כי נשמעים לו. גר ותושב אנוכי עמכם, אז זה כל מצבה של הנשמה. גר, כן? פירוש, על כן שני פעמים לפניכם בכתוב, ואתם ידעתם את נפש הגר, שזה שייך עכשיו לתודעה שהולכת ונוצרת, שהולכת ונבראת של ישראל, מה, איזה זיכרון היא צריכה לשאת עם עצמת, ואתם ידעתם את נפש הגר, כי גרים הייתם בארץ מצרים, איך יכול לומר את זה אברהם? כי כשהוא שאל במה ידע כי ירשנה, הוא קיבל את תשובת הגרות. זאת אומרת, מה שיכין את הכלי לעולם שיכול להכיל את הבורא, זה תהליך הגלות, הגלות של ישראל, או הלך לך עד גמר תיקון של ישראל, להיותם גרים. אבל הם צריכים, הגירות שלהם היא כדי שהם יוכלו להכריז על התושבות שלהם. וזה מתחיל פה, מהסתלקותה. אבל אתה, כמו שהוא מקבל את הכוח, את המוכן, אפשר לומר, את החוכמה. אבל אתה הגיע השעה לאמור לכם, תנו לי אחוזת קבר. דהיינו אל המנוחה והנחלה. כוונתו על מערת המכפלה, או נכון יותר, מערת שדה המכפלה, כי השדה מוכפל. בסוד כמר איש, אז הוא כמר והיא מערה, והיא בבחינת מכפלה, בית ההין. כי לא ניתנה תורה למלאכי השרת. דכתיב, מה הקשר? לא ניתנה תורה משום שיש בה שינוי. שינוי, זאת אומרת, התהוות של תולדות, לא שינוי בתוך עצמה, אלא שינוי, זה האופן שבו היא משנה את בני האדם, אם תרצו, מתקינה את בני האדם, היא לא ניתנה למלכי שרת. אז העניין של הסתר וגילוי הוא לא עניינה, שזה עניין מער ומערה. לכן הוא אומר, מבחינת בית ההים, כמה משמעות של, של בית ההים, של בינה משנה את, את, ה, את המצב של, של מלכות, ומאפשרת לה לקבל אורות, ומאפשרת לה את התיקון, זאת אומרת, שיש מערך של שינוי שקורה באמצעות בינה. לכן מערת המכפלה היא האפיון של האדם, ושל תפקידו של האדם, ושל המשמעות שלו. כן? כי לא ניתנה תורה למלאכי השרת, כמו שכתוב, ויקח את האבן אשר שם מראשותיו, וישם אותה מצבה. כי לא זז מלחבבה, עד שקראה אימי. כמו שכתוב, ולאומי אליי האזינו. וזה עניין, ולאום מלאום יאמץ. כל הבירור וכל השינויים של היחס בין, של ההכרות, של הבירור של הבנים, הכל נקבע בעצם ברגע הזה, דרך, אפשר לומר, דרך הקניין, דרך הסתלקות שרה והקניין של מערת המכפלה. באמת לא ידעו עם הארץ, איכה נבחר אחוזתו. ובשדה אפרון זה לא עלה על דעתם כלל. כי אפרון חסר כתיב, מפני שהיה השפל והפחות מעם הארץ. ושדהו זיבורית היה מכל השדות. ומן המערה אשר בו, לא היה לו שום ידיעה. כי לא הבינו בשום אופן בעולם, שמלך עליון נורא והיום כל כך,
שיהיה מקום זה אחוזת קבר, בפרט לאבות הקדושים, שהם בדיוק עניין של המעבר בין העולמות, וברוב החיטה שנפל עליהם באותו העת, אמרו כולם כאחד, איש ממנו את קברו לא יחלה ממך מקבור מתך. ואז נתרצה להם אברהם בעצמו, ונתגלה להם ממש, דהיינו לעם הארץ, לכולם, כי נכנעו לו בכל כוחם. זה שכתוב, ויקום אברהם וישתחו לעם הארץ, לבני חטא. ביחד עם הגילוי הזה של מיהו והשייכות שלו לארץ, גילה להם את הסוד, אם יש את נפשכם, שמעוני ופיגעו לי באפרון בן צוחר. כן? כשלולי היה אומר להם בפירוש שמו, וגם ביקש מהם בהחלט, לא היה עולה על דעתם אפשרות לדבר עם אותו הבזוי והשפל שהיה ביניהם עד אותה עת. אתם יודעים שזה היחס של לראות את האפשרות האלוהית באחר שזלזלת, היא בדיוק הצורה של תחיית המתים. זה מה שמגלה להם אברהם. שתמיד באחר יש את היחס של החסד אל האחר, הוא בעצם תחיית המתים במובנה העמוק ביותר. כי מהו הסוד שהוא מגלה להם? שמשהו שהיה חסך חשיבות ביניהם, הוא בעצם מגלם את הפוטנציאל, או את הבכוח של מה שהוא מחזיק, הוא מחזיק את אותו שדה שאותו אותה האבות והאימהות ירצו כדי שהוא יהיה שער אל החיבור אל האלוהות. זה עניין אחד. עכשיו אנחנו הולך לזוהר. זה מאמר שנקרא עניין תחיית המתים. שכמובן אם אנחנו מתעסקים בענייני נשמות, אז רבי אבא סבא צריך להיכנס אל תוך התמונה. זה משפטי נשמות. כן. זה מתחיל בקוף נון ב', כן. אני רוצה להתחיל מקוף נון א', על עניין של הסתלקות הנשמה. ראו הבנות ויאשרו, אנחנו קוראים זוהר, חיי שרה, עוד קוף נון א'. ראו הבנות ויאשרו. אלו שאר הנשמות שהן במעלתן למעלה. והם הנקראות בנות ירושלים. אמר רבי יוסי, החזרנה על מה דאמרן, אלו נקראות בנות ירושלים, ואחרות נקראות בנות לוט. ראו הבנות ויאשרוה, שאר הנשמות משבחות לה, ואומרות שלום בואך. מלאכות ופילגשים, ויעללו המלאכות, אלו האבות. שהן מלאכות, ופילגשים הן גרי הצדק. כולן משבחות ומקלסות אותה, עד שנכנסת למעלה. ואזי הנשמה במעלתה, ומתקיימה אריכות הימים. זה שכתוב אחרי הסתלקות שרה, ואברהם זקן בא בימים. נכנס בתוך אריכות הימים לעולם הבא. עכשיו אנחנו נכנסים לכאן לעניין תחיית המתים. רבי אבא סבא קם על רגליו, קם על רגלוי ואמר, מנוחה ושלום גרמין יהיה לך רבי שמעון בן יוחאי. דחזרת עטרה ליושנה, דתנינן במתניתה הקדמאה, וכיוון שהנשמה היא בתשלומה באתר אילאה, לא תבעת לגופה, אלא התבראן מינה נשמי אחרנין, דנפקי מינה, והיא השתערת בקיומה עד דעת הרשבי ודרש, ומה אם בעולם הזה?
שהוא הבל, והגוף שהוא טיפה סרוחה, נכנסת באותה הנשמה לעתיד לבוא, שיצרפו כולם, ויהיה הגוף מובחר בקיום ותשלום יותר, אינו דין להיכנס אותה הנשמה בו, בכל התשלומים והאילויים שבה. שלמדנו, כן, שרבי אבא עומד על רגליו, כן, ממש למדנו במשנה הראשונה, שכיוון שהנשמה היא בתשלומה, זאת אומרת, גמרה את השתלמותה במקום העליון, אינה חוזרת עוד לגוף, אלא שנשמות אחרות נבראות ויוצאות ממנה, והיא נשארת במצבה. אז על זה הם דנים. אמר רבי אחא, אותה הנשמה ממש. מה קורה, מה שנקרא, בתחיית המתים אחרי, איך יתקן אותו רצון, כן, אותו רצון לקבל לעצמו, או גוף, מה שנקרא, גשמי, או הקיום. אז רבי יחם אמר, אותה הנשמה ממש חוזרת, ואותו הגוף ממש, עתיד הקדוש ברוך הוא להעמידם, בקיומם לעתיד לבוא. אבל שניהם יהיו שלמים, בתשלום הדעת, להשיג מה שלא השיגו בעולם הזה. ואברהם זקן בא בימים, רבי בו, אמר רבי יוחנן, באותו העולם שהוא ימים, לא בעולם הזה, שהוא לילה. אמר רבי יעקב, באותם העולמות שהם ימים, באותם ההנאות והכיסופים שהוא נוחל. והוויה ברך את אברהם בכל, באותו המשרה שנתן לו הקדוש ברוך הוא משמו, או משמה, שהיא אות ה' שבו נברא העולם. Okay. כלומר, אותה, אנחנו צריכים לחזור לקוף נון ד' פירוש הסולם, רבי בו אמר רבי יוחנן, באותו העולם, שהוא ימים שנקרא הערות, שנקרא אור, ולא בעולם הזה, משום שהעולם הזה נקרא לילה. אז גם החיבור הזה של, שיש בשם של יצחק קץ וחי, שבין יום ולילה. כן. אז בא בימים, אנו ספירות העליונות, הוא בא אל תוך הספירות, על ידי הסתלקותה של שרה, אל תוך הספירות שבעולם העליון, שהם אורות ונקראים ימים. זה מה שאומר רבי יעקב, המשמעות של בא בימים, פירושו שבא בתוך אותם העולמות, מהקימה שהייתה לו, כן, מסתלקות שרה מאורה, מטעם אותם ההנאות והכיסופים שהוא נוחל, ואינו חולק על רבי יוחנן, אלא מבאר אותו יותר. והוויה ברך את כל, את אברהם בכל, היינו באותה המשרה, באותה השררה או השליטה, שזה שרה שנתנה לו, שנתן לו משמו של אותו ה', של ה' של שרה שהתחלק, שבו נברא העולם. קופנון ה'. וטניה, למדנו, אמר רבי יוחנן, מטטרון שר הפנים, שהוא נער, עבד מרבו האדון המושל עליו, הוא ממונה על הנשמה, להשפיע לה בכל יום מאותו האור שנצטווה להשפיע לה. והוא עתיד לקבל החשבון בכתב מבית הקברות, מיד דומה, מכל גוף וגוף, מכל רצון ורצון, להראותו לפני אדונו. והוא עתיד לעשות את אותו העצם לוז, שאור, לבניין הגוף, תחת הארץ, ולתקן את הרצון, ולהחיותו בשלמות הראוי אל הגוף בלא נשמה. והקדוש ברוך הוא ישלח אחר כך הנשמה למקומה בגוף,
והיינו אחר שבא לארץ ישראל, כמו שכתוב לפנינו. וברור שצריך הסבר רחב פה. מה הקשר של תחיית מתים לארץ ישראל, להסתלקותה של שרה, לחלוקה, בעצם לשררה שהיא נותנת, זאת אומרת, לשליטה שהיא נותנת, לתיקון הזה, כן? לתיקון באמצעות התפשטות בינה למלכות והעלאת מלכות, וההערה שמלכות יכולה להשיג במשך שיטה אלפי שנה, שלא הייתה יכולה להשיג בדרך אחרת. ואיך זה מוביל אותנו עד, כן, עד גמר התיקון, שאחד השלבים שלו זה תחיית המתים. אז יש פה, בעל הסולם מנסה להסביר לנו את עניין עצם הלוז או הישארות והמקום של התיקון, ההחייה של הרצונות כדי שהם יבואו לתיקון. וצריכים להבין, כן, אנחנו המשך, וצריכים להבין היטב כאן עניין העצם שנשאר בהקבר ואינו נרכב, אשר אומר כאן שהמלאך מטטרון עושה אותו שאור לבניין הגוף, כמו זרז. והנה חזל אמרו שהעצם הזה נקרא לוז, ואינו נהנה מהמאכל והמשקה שהאדם אוכל ושותה, ועל כן אינו נרכב בקבר כשאר העצמות. וממנו חוזר ונבנה גוף האדם כשעומד לתחיית המתים. זאת אומרת, אותו חלק בנו, שהוא בעצם אפשר לומר המנעולה, שאינו מקבל אורות, כן? ולכן אין לו חוב להחזיר בהסתלקות, okay? הוא הבסיס, כן? הוא הבסיס או ההבנה לתחייה, כי זה מה שנכנס לתיקון האחרון. ויש להבין למה נקרא לוז, ולמה אינו אוכל ושוטה ואינו נרכב בקבר, ומה ייחוסו שרק ממנו ייבנה הגוף או הרצון לעת התחייה. כבר נתבאר שאלו המוכן שהגוף, זאת אומרת הרצון, מקבל בחייו, זה בא מסוד קו האמצעי, זאת אומרת משיתוף מידת בינה במלכות, הם הגורמים לו להירכב בקבר. ובכדי שתבין זה היטב, אביא לך מעניין יעקב ועשיו. כי יעקב שהוא סוד קו אמצעי, ועשיו שהוא סוד קו שמאל, שאינו כלול בימין. וכתוב, ויזד יעקב נזיד. וגומר, דהיינו המוכן הנמשכים מקו אמצעי שנקרא יעקב, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף, ויאמר, ליתני נא מן האדום האדום הזה, שרצה שקו האמצעי ישפיע לו את המוכן שלו, כאשר קו שמאל כלול בהם בימין, שמשם החיים כנודע. אבל יעקב אמר לו, מכרע כיום בחורתך, כי נודע שהמוכן וחוכמה נמשכים בקו שמאל, שהוא סוד בחורה וגדלות, ועל כן אינו רוצה להיכלל בימין, שהוא אור חסדים הקטן הרבה ממנו. אבל התחתונים אינם יכולים לקבל הערת השמאל מטרם התלבשותם וחסדים מקו ימין. וזה סוד שעשיו היה עייף. וזה סוד שאמר, הנה אנוכי הולך למות, ולמה לי זה בחורה? ועל כן מחר לו הבחורה. וכן, ואי בזה את הבחורה, מחמת שהיה מוכרח לקבל מיעקב המוכן מההתכללות של הימין. ונחה מוצא שאם קבלת עשיו את המוכן לקו אמצעי, ביטל את הבחורה שלו, שהוא הערת החוכמה משמאל בלי ימין, ולא עוד אלא שביזה אותה, כי גילה דעתו שמהערת השמאל בא רק המוות. כמו שכתוב, אנוכי הולך למות, ומהערת קו אמצעי באים החיים. וכאין זה תקיש אל גוף האדם, כי כל גוף נפל תחת שליטת סמך מהם שרו של עשיו, בעת חטא בעץ הדעת, שמשם נגזר המיטה על הגוף,
ושליטה זו היא סוד הזוהמה הדחיביה, זוהמת הנחש, שאינה שרה מגוף, מטרם שנרכב בקבר. זאת אומרת שהמוות הופך להיות התיקון על עץ הדעת, על חטא עץ הדעת. ועל כן הצדיקים מתארים את גופם, הבא מכוח השמאל, עד שראוי לקבל המוכן של קו האמצעי. ועם קבלת המוכן נמצא הגוף שמבזה את הבכורה שלו כמו עשיו, וראש מביזוי הזה נשאר בגוף גם לאחר מיתה, עד שגורם לו ריקבון, שפירושו ביטול גמור של כל כוח הקבלה שלו, עד שלא נשאר זכר ממנו. אמנם לפי זה קשה, איך אפשר עוד שיקום לתחיית המתים, כיוון שכבר נרכב? והעניין הוא, כמו שיש בקו שמאל גר ובק, כן בגוף שהוא המקבל ממנו יש גם כן גר ובק, גדלות וקטנות. וכן בעשיו היה גר ובק, דיינו כלי קבלה, לקבלת גר וכלי לקבלת וק. ונתבאר שהמוכן דקו אמצעי שקיבל עשיו גרם לו לבזות את הבכורה. וכן גורמים לכל הגוף שירכב באפר. אבל המוכן הבאים מקו אמצעי אינם אלא וק דגר, ואין בהם כלום מגר דגר, כנודע. ונמצא שרק הווק של עשיו עשו את, ביזו את הבכורה, כי נתגלה על ידם שמקו שמאל בא המוות, ומקו אמצעי החיים. אבל הגר של עשיו שלא קיבלו כלום מהמוכן די יעקב, כן, להיותם רק וק דגר, נשארו תחת שליטת השמאל, ולא ביזו כלל את הבכורה. כי בין כך ובין כך מתו. כי הקו האמצעי לא היה לו מה לתת להם. מתו זה אומר, הסתלקו. ועל דרך זה הגופים של כל אדם, אשר מסיבת המוחים שהם מקבלים בחיים, הם נרכבים בקבר. וזהו דווקא מבחינת הכלים של אבק, של הקטנות, של שש הקצוות, שהם נהנים מקו האמצעי. מה שאין כן הכלים דגר של הגוף, שלא נהנו מעולם מאותם מוכן של קו אמצעי, הם אינם נרכבים, כמו שכתוב בגר די סב. כיוון שלא נהנו, על כן לא ביזו. זה סוד שאמרו ז"ל, שיש עצם שאינו נרכב בקבר, חלק הגוף המיוחס ברצון, המיוחס לקבלת גר דגר, שאינו נהנה ממאכל ומשתה, שהוא סוד המוחים הבאים מקו, מאכל ומשתה זה מה שבא מקו אמצעי, ואינו נרכב. והטעם שנקרא לוז, הוא בסוד הכתוב, ויקרא את שם המקום ההוא בית אל, ואולם לוז, שמאיר לראשונה. כי כל דבר יש להבחין בו ג' הבחנות. כן? שם עולם, שנה נפש, אנחנו חוזרים לברית המילה, גם בעניין הסתלקותה של שרה. בעניין הערת השמאל בלי ימין, היא בבחינת עולם, שזה העיר לוז, ועל כן הייתה נקראת לוז. כן. מלשון הכתוב, תועבת הוויה נלוז, וכן הוויה נלוזים במעגלותם. ויעקב, שהוא סוד קו אמצעי, תיקן את העיר, וישרה בה את האלוהיות, ועל כן קרא שמה בית אל, אשר לפני זה היה שמה לוז, שקו האמצעי אינו יכול לתקן, רק את בחינת הווק דגר, אבל לא הגר דגר. ונמצא שלא כל העיר לוז קיבלה את תיקונה, להיות נקראת בית אל, אלא רק בחינת הווק שלה נקרא בית אל. כן. אבל הגר דגר, בחינת העיר, נשאר בהשם הראשון, לוז. כי יעקב לא היה יכול לתקן אותה. וזהו בחינת עולם. וכן מבחינת נפש. נבחן כל הגוף כמו העיר לוז, אשר הצדיקים הזוכים
כן. הזוכים לקבל את המוחין של קו אמצעי בגופם זוכה, רצונם זוכה להשראת השכינה, אז נקרא גופם בית אל, תחת השם הקודם לוז. אומנם בחינת גר של הגוף שלהם, אין לה מה לקבל מקו אמצעי. כן, לא נתקנו כלום ואינם נקראים בית אל, אלא נשארו בשם הקודם לוז. זה ביחס נפש נשמה. הרי שהעצם הזה מיוחס לגר דגר, נשאר בזוהמתו ואינו ראוי לשום תיקון במשך שיטה אלפי שני. כן? אבל בתום שיטה אלפי שני, זה החלק שזוכה לתיקון. משום שהמוחים בשיטה אלפי שני של קו אמצעי אינם מפרנסים אותו. וזה שאמרו זל, עתיד הקדוש ברוך הוא, להחיות המתים במומם, שלא לא יאמרו אחר הוא. זה כבר התבאר בהקדמתי לזוהר עוד חפי, ואם המתבאר מובן שסוד העצם לוז, הוא סוד המום שבגוף, שאינו יכול להירפא מהאור או מהתיקונים של שיטה אלפי שני, וסוד מעוות לא יוכל להיתקן, וחיסרון לא יוכל להימנות. וממנו יעמוד הגוף לתחיית המתים, כדי שלא יאמרו אחר הוא מצורתו שבה אין סוף ברוך הוא. כמו שביארתי בהקדמה, שתכף נחזור אליה, ואין להכפיל הדברים. והנה נתבהר היטב למה נקרא לוז, ולמה אינו אוכל ושותה, ולמה אינו נרכב בקבר, ולמה דווקא ממנו יעמוד הגוף לתחיית המתים. וזכור הדברים האלה, כי הם המפתח לכל המאמר שלפנינו. אמר רבי יצחק, באותה שעה מה כתוב? ויאמר אברהם אל עבדו, זקן ביתו, המושל, מהו עבדו? היא בחוכמה דן נסתכל. שואל, באותה שעה מה כתוב? ויאמר אברהם אל עבדו, מהו אל עבדו? אם בחוכמה הזו נסתכל, דהיינו בנוגע לתחיית המתים, מהו הפירוש אל עבדו? כי אברהם הוא סוד נשמה. כן? ואם כך, ויאמר אברהם אל עבדו, הוא העבד של הנשמה. ואיכן מצינו שיש עבד לנשמה? אמר הרב נהוראי, לא נסתכל אלא במה שאמר עבדו, ולא נייחס אותו אל אברהם, כמשמעות הכתוב, אלא הפירוש הוא עבדו של מקום, הקרוב לעבודתו. ומי הוא? הוא מטטרון, כמו שאמרנו, שהוא עתיד ליפות הגוף בקבר. אז בעצם כשאברהם מדבר אל עבדו, הוא מדבר אל מטטרון, עבדו של מקום. להיותו, זקן ביתו, להיותו תחילת בריאותיו של מקום. המושל בכל אשר לו, פירושו שנתן לו הקדוש ברוך הוא ממשלה על כל צבאותיו, כלומר על כל מלאכי מעלה. ותנה, למדנו, אמר רבי שמעון, אמר רבי יוסי, אמר רב. כל צבאותיו של אותו עבד נוטלים אור ונהנים מזיו הנשמה. שלמדנו אור הנשמה הגדול מאור הכיסא, דהיינו כיסא הכבוד. והמלאכים נוטלים אורה מהכיסא, הרי שאור הנשמה הגדול מאור הכיסא, הוא מקשה. והרי מהכיסא נטלה הנשמה, ובהכרח שהמקבל הוא קטן מהמשפיע. הוא מתרץ זה לפי הראוי לו, וזה לפי הראוי לו. והדברים עמוקים מאוד. והעברם משורשם. כי שורשם של אדם היושב על הכיסא,
והכיסא שהוא סוד אבא ואמא, וישראל סבא הוא תבונה. אשר ישראל סבא הוא תבונה, הוא סוד הכיסא, וסוד שמאל. הכלים לחוכמה. ואבא ואמא הוא סוד האדם היושב על הכיסא וסוד הימין, ומהם נמשכים זרנפין ונוקבה. שזרנפין הוא סוד אדם היושב על הכיסא, והנוקבה היא סוד הכיסא. ומהם נמשכים הנשמות. ומטטרון וסיעתו, שהנשמות באים בסוד אדם היושב על הכיסא, ומטטרון וסיעתו, באים מסוד הכיסא. ונודע שהתחתונים צריכים להערת החוכמה. וכל זמן שאין להם הערת חוכמה, אף על פי שמקבלים אור חסדים מזרנפין ומאמא ואבא אליים, עדיין הם בבחינת וק, קטנות, בלי ראש. עד שמקבלים גם כן הערת חוכמה, הנמשכת מהכיסא, ומהנוקבה, ומישראל סבא ותבונה, שאז הם קונים גר, ונמצא שהנשמה, מטרם שמקבלת אור הכיסא, היא בבחינת וק, בלי ראש. דיינו וק דבק, והיא קטנה מאור הכיסא, שהוא גר דבק. אבל אחרי שהיא מקבלת הערת החוכמה, מאור הכיסא נעשית גדולה, הרבה מאור הכיסא. כי אור הכיסא נמשכת מהנוקבה ומישראל סבא ותבונה, שהוא בחינת גר דבק. ואור הנשמה נמשך מזרנפין ואבא ואמא, הוא בחינת גר ממש. זהו שמקשה, איך תאמר שאור הנשמה גדול מהכיסא, אם הכיסא הוא השורש שלה, והמהכיסא נתלה הנשמה. כי הנשמה מטרם שמקבלת מהכיסא היא בקטנות. הכיסא שהוא גר דבק, ועל כן מקבלת ממנו, מהכיסא. הוא אומר שיש פה שני אורות שמשונים זה מזה. שהם שני אורות, כי הנשמה היא אור חסדים בעצם, והכיסא הוא הערת חוכמה בעצם. ועל כן, כשהנשמה צריכה להערת חוכמה, היא מחויבת לקבל מהכיסא. אף על פי שמשורשה, הנשמה גדולה מאור הכיסא. רב נחמן אמר, גדול מאור הכיסא ממש. דכתיב דמות כמראה אדם עליו מלמעלה. מהי עליו? על זוהרו. כי עליו ברוחניות, שאינו תופס מקום, זמן ומקום, הוא בהכרח רק בחינת מעלה בלבד. שהרי הרי שאור הנשמה גדול מאור הכיסא, להיותה משורשה בסוד אדם היושב על הכיסא. וכשהולך לעשות שליחותו של הקדוש ברוך הוא, כל צבעותיו והמרכבה שלו ניזונים מאותו הזוהר של הנשמה. דיינו מאור החסדים, מסוד האדם היושב על הכיסא, הנמשך בעצם מזרנת הבנו כבר מקבלים מאבא ואמא האלהיים, וזהו שהנשמה אומרת לו, שים נא ידך, שאומר אברהם לכאורה לאליעזר, שים נא ידך, כלומר את סיעתך, את צבאות מלאכיך, הצבאות של מטטרון, תחת ירחי, זה האור הנשפע מן הנשמה, כי ירחי פירושו נהי, שזהו מעלת הנשמה עליהם, שיש לה נהי דקלים, ולכן יש לה גר דאורות. ולכן אמרה לו, שים נא ידי, ידך, תחת ירחי, שיקבל את אור הגר הנכלל בנהי שלה, שאור זה סוד השבועה שהשביע אותו. ועכשיו אנחנו קוראים את כל, את היכולת מהסתלקותה של שרה,
למצוא את רבקה שהיא בעצם בדמותה של שרה באוהלה. אוקיי. אז המקום הזה מתחיל את ה שמה את השבח של הנשמה. המקום הזה של הסתלקותה ומה שהיא משאירה מאורה, את היכולת של הארת נשמתה לעבור דרך אברהם, כן, דרך נשמת אברהם, שבעצם הולך ומכין, כן, את השבועה של מציאת החסד ברבקה, את ההמשכיות, אפשר לומר. אוקיי.